עדי, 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 עדי. מה? את צריכה לקום. גם. עדי. מה? צריכה לקום. מה אתם רוצים ממני? מה את חושבת שיש היום? כלום. בדיוק! כלום! אין כלום! אבל אם את רוצה שיהיה משהו, את תצטרכי לבצע כמה משימות. ואם את רוצה בת מצווה, אז תצטרכי לבצע עוד כמה משימות. ברור? ואם לא? ואם לא? לא! יד השטן! אבל לא נשאר לי כמעט זמן. תמיד את אומרת לא נשאר זמן. רוצי מיד! אנחנו מתנצלים להפריע באמצע הקליפ, אבל יש לנו פה שידור ישיר מאולפני מיזם. כידוע לכם, עדי יצאה לבצע כמה משימות, בהן תלוי האם העולם הזה והמסיבה שלה יתקיימו. שלחנו צוות מיוחד לעקוב אחרי התקדמותה. ראינו שהיא התחילה בהחלקה עם עמית והמשיכה בלימוד שיט פטריוטי במיוחד עם בר. לאחר מכן היא המשיכה לשוטט ברחובות תל אביב תחת עדשה קפדנית של מיכל בליווי מאבטח אישי תום. כדי לגלות מיקום של המשימה הבאה, עדי הייתה צריכה להיטמע בארגון סודי ביותר. כך היא התגלגלה מאילת ללונדון וחזרה. הנקודה הבאה זו עיר קדושה, כלומר מקום מסתור של ראש כנופיית העתיקות שולי. ולקראת משימה האחרונה, עדי הייתה צריכה לאגור קצת כוחות. הסיפור עוד לא נגמר פה, אבל משימות הבאות היו כל כך סודיות שלא יכולנו לחשוף אותם בפני קהל הרחב, לכן פשוט נעבור הלאה. טוב, לא היה לנו שום ספק שעדי תצליח לבצע את הכל בזמן. מה את עושה? למה את רצה? אני עכשיו ביצעתי את המשימות. איזה משימות? המשימות שאמא ואבא נתנו לי כדי לעשות את הבת מצווה שלי. היי, עדי, שלום, זה עתה חזרנו במיוחד בשבילך, במיוחד לבת מצווה. כולנו נרגשים, כולנו שמחים, כולנו מאחלים לך בריאות. המון מזל טוב, הרבה שמחה. כל הטוב שבעולם, הרבה אהבה, הרבה שמחה, הרבה סבלנות. המון שנים מאושרות. את הדברים הכי כיפים בעולם, שתמשיכי להיות יפה כמו שאת. גם בשמי וגם בשם סבא. Have a great time at your bat mitzvah. תמשיכי להיות אומנותית ויצירתית. Congratulations, Adi. I love you. Zal tov, Adi. I love you and I miss you and happy bat mitzvah. חולים לבביים. מזל? לעדי. החמור?
מאחל לעדי שתהיה כפי שהיא הייתה לפני שנה ולפני שנתיים וקצת יותר. יום הולדת שמח עדי! We love you! We're so lucky to have you as our cousin. מוכנים? היום עדי! הגיל השמח וזר לך פורח יום הולדת